5 דקות ממעונות הסטודנטים החדשים של כפר סבא מגיעים לכל מקום עם הרכבת. בואו ותראו את המרכז החדש של השרון. לפני 6 שנים קרקעות חומות שנועדו לשטחי ציבור נחשבו שטח מת. קבוצת ברדוגו מציגה את מתחם הסטודנטים ג'וי ליבינג בכפר סבא. 5 מגדלים מודרניים ל9 קומות עם כ-370 דירות מרועטות ומודל השקעה שמציע תשואה גבוהה מהממוצע בשוק. כל דירה תגיע מרועטת במלואה, עם מיזוג ויציאה על המרפסת. בקומת הקרקע הוקם מרכז מסחרי של אלפי מטרים רבועים, עם מסעדות, בתי קפה, סופרמרקט וחנויות שישרתו גם את השכונה כולה. חללי עבודה ולימוד, חדרי מוזיקה, בית כנסת וגינה קהילתית. בואו לראות בעצמכם. ידוע שמעונות סטודנטים זה השקעה מצוינת גם בעולם וגם בישראל, שנמצא באזור הדרומי של כפר סבא, בקרבה לכביש 531, קרבה לתחנת הרכבת, צמוד לדיור מוגן עד 120, תשואה נאה על ההשקעה ופוטנציאל לעליית ערך. ההשראה הגיעה בפרויקטים שעשינו באירופה. חצר שהיא גם מסחרית וגם יש בה הרבה מאוד פינות ירוקות, ובלב שלה יש בריכה אקולוגית. שתלנו פה זרע שאנחנו מקווים שיופץ ויביא חוויה חדשה לעיר. אני חושב שדירה בפרויקט ג'וי במחיר מאוד מאוד אטרקטיבי. אם אנחנו רוצים לקבל דירה שהיא גם מרועטת וגם דירה שאתה מקבל מפתח שאתה יכול להשכיר אותה לסטודנט. גם לסטודנטים יהיה כיף לגור כאן. אני לא יודע אם יש פרויקט כזה בארץ, כזה דבר יש רק בלונדון, בניו יורק אולי. בפרויקט עצמו אנחנו בונים מעל 3,000 מטר של פסיליטיס. חדר כושר וחדר פילאטיס וחדר מכונות כביסה וחדר קולנוע ואפילו פרי אשפה פנאומטיים. הדירות כאן בפרויקט מגיעות מרועטות קומפלט, כך שהרוכשים אפילו על ריהוט לא יצטרכו להוסיף אפילו לא 10 אגורות. מאחוריי מכללת בית ברל, ובסוף מעונות הסטודנטים נותנים את המענה המושלם למגורים לצעירים, להשקעה ולהשבחה.